הכנסתי את עצמי לסיטואציה הזו. יש עוד פחות מ10 שעות להגיש את זה. וכל מה שיש לי זה בסך הכל מכחול צבע, הסיכות האלו, ושקית עוגיות. שקית עוגיות ריקה. הכל התחיל לפני שבועיים. אבי המי ביקש מאיתנו להכין סרט שכותרתו אני. אני אדליק סיגריה. זה בטח יעזור לי לחשוב. אני. מי אני? מה אני? מה? מה? אבל רגע. אני בכלל לא מעשנת. יש לי רעיון. העיר הזאת כל כך בודדה. מספיק בודדה כדי שאני אולי אמצא בה את עצמי.